הסיום של גבעת חלפון אינה עונה. אנחנו יום אחד ישבנו אצלי בבית, ופתאום חשבנו שהסרט לא, מצחיק, לא נגמר מספיק מצחיק. כי בעצם אז באותו שלב הוא נגמר עם הנפט שיוצא מהגבעה. עכשיו, זה היה כבר שבוע לפני... העותקים כבר היו בבתי הקולנוע. אז אני אומר לאסי, אתה יודע מה? צריך סיום נוסף. אני אומר, מה פתאום? איך תעשה את זה? צילם את זה ב-16 מילימטר, לא תספיק לעשות גם בלו-אפ, בלו-אפ זה הגדלה. אומר, לא צריך. אתה תצלם את זה ישר ב-35 מילימטר, ואני אדביק את זה עם ספלייסרים. ספלייסרים זה מכונת הדבקה כזאת, ואני אשלח את האנשים שלי עם האולפנים, עם העובדים אז. אני אקח 20 עובדים, אשלח אותם ל-30 עובדים, לבתי הקולנוע, וידביקו את הזנב הזה. בקיצור, ישבנו ואיבדנו את הסיום הזה, ושלחתי את האנשים. אבל עכשיו סיפרתי לאסי לפני שבוע שזה לא בכל מקום היה עם הסיום הזה, הוא לא הבין. <laughs> למה? כי אנשים לא רצו לנסוע דימונה, ועד תקיעת מלאכים, אז אמרתי שהם יישארו בלי הסיום הנוסף הזה. <laughs> <laughs> אז בעצם הם ראו, בד... בדימונה ראו סוף של... לא <laughs> הפריע. <laughs> לא, לא הפריע. <laughs> גדול. הם ראו את הסרט בלי הסיום הנוסף. <laughs> גדול.